מספרים ספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, המוגש לכם באהבה מהעיר כפר סבא. כפר סבא חוגגת 120 שנים. הערים האלה בארץ התחילו במושבות קטנות, מ-12 בתים שהתפתחו לרחוב קטן, להרבה פרדסים, להרבה סברס והרבה ברושים, הפכו להיות ערים. אני מגיע לכפר סבא ב-1949 עם הסבתא שלי, לאוהל קצת יותר גדול, והנה, אני לא מאמין, כל האנשים המבוגרים צועקים, ואני לא ידעתי מה זה הצעקות האלה. מסתבר שהשנה הייתה 1951, ואנשים שהגיעו מעיראק, ממלאים את מעברת כפר סבא, ומבינים שזה לא מה שהובטח להם, וזה לא מה שהם חשבו שזה יהיה, והם בלי עבודה, הם יושבים באוהלים, אין עבודה. עד לפני שהם הגיעו, היו מעונות עולים. מעונות עולים היו משהו אחר. אנשים קיבלו אוהלים, אבל גם קיבלו איזשהו שכר כדי שיהיה להם למחיה. בא אשכול ואמר, אין דבר כזה יותר, אין לנו כסף, אנחנו, שהאנשים ילכו למצוא עבודה. אבל לא מוצאים עבודה, אין עבודה. והם לא יודעים את נפשם, וכאן בכפר סבא יש מבנה אחד שנקרא קבר בנימין. אני לא יודע מי המציא לזה את שם קבר בנימין, זה בסך הכל קבר שייך, ששימש את המעברה כמקום שאפשר היה לעשות כביסה, כי זה היה בית ולא אוהל, ואנשים באו לשם, ופתאום אני רואה המולה של המון אנשים שצועקים ומחזיקים דגל מדינת ישראל ודגלים שחורים. אני לא יודע מה זה הדבר הזה. והפעם הראשונה שאני בעצם עזבתי את האוהל, והסבתא שלי לא הייתה לידי, ואני בפחד מוות. מה זה הצרחות האלה? וצועקים, לחם עבודה, לחם עבודה. ופתאום מישהו צועק, זה הדגל השחור, הדגל השרוף, בעיראקית, הזה... العالم المحروق وانت عمر انا انا متخيل لفكوت والسفته שלי נעלמת بهמולת האנשים האלה שבאים במין צרחה ענקית والمشترى מגיעה וחוסמת את הדרכים לא יוצאים מהמעברה הכביש הראשי חסום وام ده باتي להופעה הזאת ל 120 سنه לקפר סבא שזה כבר משהו אחר עיר מסגשגת, עיר שיש בה רק טוב מכל כיוון, ואתה לא מאמין למה שקורה פה. איפה המעברות של פעם? הצריף הזה, אותו בית שאנחנו גרנו בו, בעצם הפך להיות שיקון, היום הוא בעצם המחסן של הווילה בשיקון עלייה. אז הנה לכם התקדמות גדולה מאוד של עיר, שפעם הייתה 12 בתים בסך הכל, והכנסה כאן המון עולים שב-1952 מקשום מה באו ופשוט פרקו את המעברה הזאת בלילה אחד ושילחו את האנשים לכל מיני מקומות ולך תדע לאן הם הגיעו. אז אנחנו היום חוגגים 120 שנות כפר סבא, על הבמה כבר נמצא רפי סער ראש העיר ואלון נופר וציונה מנחם ושדי ואמירה מילר ושמי קלדרון ושרה ברדוגו ואברהם אברש מרצ'ינסקי וכולם יחד עם אוהד שרגאי ודניאל הלוגסי וגיל שוחט על הבמה. חלקו השני של הערב, בבקשה. אז הנה, תראה איך הדברים מתפתחים, רפי. אבא קנה חמור. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי מי שהיה לו חמור הוא כבר היה עשיר. אבל מי שהיה לו סוס הוא היה מיליונר. ופה בצומת הזאת בין כפר סבא לרעננה היה מתחם גדול של סוסים ועגלות, והיו כל מיני כאלה מסעיות שלוקחות אותך לתל אביב. זה היה ביג דיל. מה שנקרא צומת רעננה. בדיוק.
אבא קנה חמור, חמור עם עגלה, ודני אחי הגדול יושב עליה, ודני הוא גם כן אבא, יש לי אבא ויש לי דני, ומשתיהם אני פוחד, יש לי אמא ויש לי סבתא ויש לי אחות ויקטוריה, ושלושתן אמא שלי. אז אבא קנה חמור, ולילה אחד חדרו מסתננים וגנבו את החמור והרגו אותו על הגבול, ואני בכלל לא מבין את הסיפור. ואבא קנה מקולת, ואבא לא בא הביתה, רואים אותו רק בחושך. עכשיו עברנו לשיקון, שיקון עלייה. עוד אין מים, אין חשמל, אבל יש קיר, ויש גג, ויש חלון, ויש דלת, והצריף בחצר, ויש לנו בית. אתה מבין את ערך העניין הזה שיש לך משהו שכבר בנוי ולא משהו שמצ'וקמק איכשהו? והנה אני רוצה לשאול אותך, אמירם, אתה מקבל צלש, איזה שנה זה? 1960. ומי נותן לך את הצלש? הנשיא? הנשיא. מי היה הנשיא? בן צבי. בן צבי נותן לך, זה כבוד גדול. כן, על כן. מה אתה, מה עשית? קודם כל, אני לא כל כך אוהב לדבר על זה. אז אבל, עכשיו אבל, אתה תדבר אבל, על זה קצת. אבל בפורום אינטימי כזה אפשר... נכון. אף אחד לא שומע במקום אחו. הייתי בנחל המוצנח. היינו באזור תל קציר, ועשינו באחת הלילות מה שנקרא פטרול אלים. הכוונה הייתה לזהות נקודות שבהם ישב הצבא הסורי, ותוך כדי אש עלינו, שהם הרגישו בנו. נכנסנו בערך כ-600-700 מטר לתוך מעבר לגבול של אז, מעבר לגבול הירוק, ואחד החבר'ה שאני לא מכיר אותו, או אז לא הכרתי אותו, עלה על מוקש נעל, וכף הרגל שלו נעלמה. המפה ביקש ממני לקחת אותו ולהעביר אותו לתאגד, העמסתי אותו על גבי, הוא היה איש די כבד, והלכתי לכיוון התאגד, כשבדרך מאוד נזהרתי ודרכתי רק על סלעים כדי שגם אני לא אעלה לבוקש כלשהו. הגענו לתאגד, הבאתי אותו לרופא, והגיע גם אמבולנס כבר בינתיים, וחזרתי באותה שיטה לפלוגה שלי שהמשיכה במבצעים שלה. את הנשיא בן צבי פגשתי בירושלים בטקס הענקת תעודות לחיילים מצטיינים, ובאותה הזדמנות גם הגיעה אמא שלי שהודיעו לה על כך שאני עומד לקבל תעודה, ומאוד שמחתי לראות אותה איתי. אז אין לך מקרה ש... בוא נגיד, כן, כן, בהחלט, מגיע, לאמירם. אתה יודע מה, העניין הזה של המוקש נעל מביא אותי אליך, קלדרון, שאתה פלס, אתה איש הנדסה קרבית, שזה בעצם העיסוק שלך, מוקשים ועניינים וכל מיני זה, בהחלט, אתה אומר, חובב מוקשים, אתה מדבר לא במיקרופון, אז אנחנו לא נעבור על זה, מה שנקרא. תספר לי על העלייה שלך לכפר סבא. אז אני לא מתימן ולא ממרוקו, אני מחיפה, זה גם עכשיו לתפוצה, אני חושב חיפה. מה שהביא אותי בעצם לכפר סבא זה חינוך, כמו שאמר רפי, משרד החינוך. בין השאר שלא נאמר פה, לימדתי גם שלח. היו שני דברים שאהבתי, ללכת, לטייל וללמד תיאטרון. ואלה שני הדברים שהביאו אותי לכצנלסון, וב-75, ומאז החלטתי, טוב, נו, אז בהתחלה גרתי במגדיל, אחרי זה עברתי, ב-85 עברתי לכפר סבא, ונתתי את מקומי פה. והנה אתה זוכל להיפגש עם ראשי הערים של פעם. כן. עם גלר שהיה ראש עיר מיתולוגי אז. כן. הנה תשמע, מדברים עכשיו על ראש עיר של פעם. אז גלר, כן, גלר, שוב, היכרותי עם ראשי העיר היה באמת בתחום של התיאטרון, הכירו אותי. ויום אחד, ביום שישי אחד, הלכתי לבקר מישהו בבית חולים מאיר. אז זה היה בית חולים קטן יותר כמובן. אני מגיע לשם ואני רואה באמת את גלר, זיכרונו לברכה, אני רואה אותו שם ואני שואל אותו, קרה משהו? מה אתה עושה פה? מה קרה? אז הוא אומר לי, לא קרה שום דבר, אני כל יום שישי פה, עובר ממיטה למיטה ואומר שבת שלום. זה היה גלר, כן, מגיע. ההיכרות השנייה שלי עם יצחק ואת, זיכרונו לברכה,
הייתה שבעצם בסוף דרכי, בסוף תפקיד שלי בהנדסה קרבית, ביקשו ממני לעבור לפיקוד העורף. זה היה תחילת פיקוד העורף, וחיפשו קצינים קרביים שסיימו תפקיד לבוא ולשרת בפיקוד העורף. ואז שאלתי איפה אני אשרת, אמרו לי כפר סבא, אמרתי מתאים לי, כן, בסדר, אין בעיה, אני אגיע לכפר סבא. ואז מוניתי, אז היה דבר כזה, מפקד כפר סבא. זה היה מלחמת המפרץ הראשונה, ואז היא, כמובן שהיו לנו הרבה מאוד ישיבות. לא נפל פה שום... לא, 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 לא משהו רציתי. לא, כי ברמת... היה רעש, אבל שום דבר לא נפל. ברמת גן נפלו עלינו כמה. כן, זה אני יודע. בכל אופן, היו לנו ישיבות עם מועצת העיר, ובין השאר, כמובן, באחת הישיבות, לקראת חלוקת מסכות, ישבתי עם העירייה, יצחק כבר נכנס למשרד, והוא צוחק, ואני שואל אותו, יצחק, למה אתה צוחק? זאת אומרת, עוד לא ראיתי קצין מצחיק כל כך, בתוך היכרותי בתיאטרון. זהו, ואת רפי אני מכיר שנים, ואני לא זוכר את כל התלמידים שלי, אבל ואת רפי לימדתי שלח, לא תיאטרון. היית הרופא של רפי? המורה של רפי? ויש תלמידים שאתה זוכר אותם, ואני זוכר את רפי כמנץ', כבחור רציני, תמיד היה בחור רציני, בחור... רפי, אתה יודע מה זה מנץ'? בטח, הוא כבר למד. בסדר, אני רק בודק. הוא לימד אותי. ומאז באמת אנחנו מכירים הרבה מאוד שנים. מה אני אגיד לך, קלדרון, אתה כאן היית כנראה צומת רצינית פה בכפר סבא, עברו דרכך הרבה, ואני שואל את עצמי, איפה היה הכדורגל באותו זמן? איפה היה הכדורגל של הברשה? אני לא יודע, אברשה, אני מכיר כדורגל מחודרו וסטלמח שהיו בפתח תקווה, כי אני כבר עזבתי את כפר סבא, כי אמרו לאבא שלי, תקנה מקולת. הוא בא עם כמה סטרלינגים בתוך החגורה, ואמרו לו, תראה, אם יש לך את זה, אז תקנה מקולת. אמר, אני אקנה מקולת. אמר, איפה? אמרו לו, תקנה בפתח תקווה. הוא אומר, כמה זמן זה מכפר סבא לפתח תקווה? הוא אומר, שתי דקות, חמש דקות, אין גג. הכל חמש דקות. עכשיו, הוא גילה רק, כמו שהיום אומרים, חמש דקות מכפר סבא, חמש דקות מכפר סבא זה כל השטחים. ואבא שלי קנה את החמור, ובאמת הוא היה נוסע עם החמור, בארבע בבוקר הוא היה נוסע ומגיע לפתח תקווה בשש. ופותח את המקולת, סוגר בשבע בערב את המקולת ומגיע בעשר הביתה. עכשיו, החמור כבר לא ידע את נפשו, הוא כבר ביקש סליחה, אני לא יכול כל כך הרבה. הוא עשה לו שביטות, אתה מבין? אבל זה היה חמש דקות מכפר סבא, אבל אז היו סטלמח והיו... איפה הגיע הכדורגל לכפר סבא? אז אני רוצה להמשיך מהנקודה שאתה הפסקת. החמור של אבא שלך התעייף, ואני, כשהייתי חוזר מהבית ספר, קודם כל הייתי נעצר במגרש כדורגל. אני גרתי בשיקון סירקין, והמגרש היה ברחוב צ'רנחובסקי. הצירה הראשונה שלי אחרי שסיימתי את הבית ספר, הלכתי לראות את השחקנים. אז לא נסעתי לראות את סטלמח, ראיתי את השחקנים המקומיים שלנו. תן לנו שמות של פעם, של הגדולים. והשחקנים שלנו בקבוצת כדורגל, הדור הולך ומתחלף. תמיד יש שחקנים שהיו מבוגרים ממני, יאיר נוסובסקי, מאיר טוביה זיכרונו לברכה שנפטר לפני שנה, ועליהם גדלתי. ולאחר מכן, כשהגעתי לגיל 16, נכנסתי לקבוצה הראשונה, ומאז חלמתי חלום שהגשמתי אותו, ובזכות הכישרון שלי, בזכות ההתמדה שלי, הגעתי לאן שהגעתי. כשאני רוצה רק ציוני דרך להצלחה שלי, לא יודע כל כך טוב לספר על עצמי, אבל בכמה משפטים קטנים הייתי מלך שערי הארץ בליגת הנוער, ולאחר מכן הייתי מלך שערים של הפועל כפר סבא בכל הזמנים, ולאחר מכן נפלה זכותי להיות בסגל הרחב למקסיקו 1970, והשיא שאני באופן אישי מרגיש בו, שהייתי שותף להנפת הגביע, ההישג הראשון או תואר הראשון שהפועל כפר סבא לקחה ב-1975.
וזה זכור לי מבחינה מקצועית. הפועל כפר סבא הייתה גם בית יוצר למאמני כדורגל, ואני רוצה רק לגעת בכמה שמות. הראשון שהתחיל זה היה עמנואל שפר, זיכרונו לברכה, לאחריו שלמה שרף, לאחריו דרור קשטן. כולם מכפר סבא? לאחריו עבדכם הנאמן ויצחק שום, ועוד מספר שמאמנים שלא המשיכו יותר מדי רחוק כפי שאני המשכתי. חזרתי חזרה לאחר שסיימתי לשחק, להקים את מחלקת הנוער של הפועל כפר סבא. עשיתי פה כמה קדנציות, בנוסף לזה שאימנתי גם מחוץ לבית. זה בדברים מבחינה של מקצועית. מה שרציתי לספר על החיבור של בין הקהילה לבין הקבוצה. העיר הייתה משהו כמו 30,000 תושבים, והקהילה הייתה פה מאוד מגובשת, והקבוצה היו רק שחקני בית. זאת אומרת שאם היינו מפסידים בשבת, ביום ראשון לא היינו יכולים לעבור ברחוב. כולם, מה איך ששיחקתם, בשביל מה אתם באים, הרב הרסתם לנו את השבת. והמשחקים היו ביום שבת בצהריים, לא היה אז חשמל. האצטדיונים היו בתוך שכונות מגורים. כשהיינו מנצחים, היינו עוברים ברחובות, לא ידעו מה לעשות איתנו. כולם סמכו, כולם נתנו, כולם הריפו אהבה ללא סוף. בגלל שהמגרש היה בתוך שכונה, אני אנסה לדמיין לכם ותחשבו יחד איתי, בצד הדרומי הייתה שכונת מעוז, בצד המערבי הייתה שכונת צירקין, בצד הצפוני היו פרדסים ותפוחי אדמה של סוסטר, וגם אותו הדבר בצד השני. יש לי סיפור, יש לי סיפור על התפוחי אדמה של שוסטר. תשמע, הסבתא שלי הייתה הולכת כל פעם וכותפת בפרדסים, פה לימון, שם נשקולית, שם בטיח, ויום אחד היא גילתה את האדמה של שוסטר. והיא ראתה שיש שם תפוחי אדמה. עכשיו, עיראקים אוכלים אורז, לא אוכלים תפוחי אדמה. תפוחי אדמה אוכלים רק אנגליז. למה? בסביך? לא, תפוחי אדמה זה רק, אתה יודע, זה לאנגליזים. והיא ראתה את זה, לקחה את הסקיותה, לקחה אותי ביד ואמרה לי, קול אנא וולד, אנא וולד, תגיד אני ילד, תגיד אני ילד. אם תופסים אותו, תגיד אני ילד, אני ילד, אני ילד. אז למה, אני ילד, אנא וולד, אנא וולד, אנא וולד, אנא וולד, אנא וולד, אנא וולד. אבל שלא יתפסו אותנו, הם יתפסו. ואז היא לוקחת את התפוחי אדמה, שמה את הקצ'קדה, מלמלה את זה, שמה על הכתף, מגיעה חזרה למעברה, ליד האוהל יש מדורה, היא שמה את התפוחי אדמה, וכולם מהמעברה רואים, שומעים, וגם מריחים, הפעם משהו מבושל, וואה, זה נשמע. הם מגיעים למדורה, יושבים מסביב, הסבתא שלי בוצעת את הדבר הזה ככה, ושמה על זה קצת מלח, קצת מרגרינה, ונותנת לאנשים לאכול, ואחד אוכל אומר לה, גברת, זה לא תפוח אדמה, זה בטטה. עכשיו, אתה מבין את הצרה? עכשיו, הסבתא שלי לא ידע מה זה בטטה, כי בטטה בעיראקית זה תפוח אדמה. לא היה גם בטטה וגם תפוח אדמה, ואז אנשים אמרו, מה זה, זה בטטה? זה בטטה, נותנים את זה לפרות, זה לא נותנים את זה לבני אדם. פרות, כולם אכלו. אני זוכר את הבטטה הזאת כדבר הכי מתוק שהיה לי בחיים, כי סוף סוף משהו טוב לאכול במעברה. והנה, אני נפגש עם סו ואני מתחתן איתה, ויש לנו 40 שנה לנישואין, ואני אומר לה, תשמעי, אני לוקח אותך למסעדת שף. הלכנו למסעדת שף, לזה שמדבר עם העגבניות, איך קוראו לו? אייל שני. איך קוראו לו? אייל שני, אייל שני. אייל שני. אנחנו הולכים לאייל שני, וזה, לא ראינו אותו מדבר עם העגבניות באותו יום, כי הוא היה במטבח, ואנחנו יושבים, יש לו מסעדת קונספט, לא תגיד. נייר עיתון על השולחן, והתפריט עם נייר עיתון, והכל נראה כמו מהמעברה. ואני אומר, רבק, אני באתי למסעדת שבש לחזור למעברה, מה הולך פה? ואז אני רואה בתפריט, בטטה על גחלים. אמרתי, סו, אני עכשיו רוצה שתתאמי את הטעם של הילדות שלי בכפר סבא. זה הטעם הכי נהדר שהיה לי בחיים. הזמנתי את זה, זה בא מגולגל בנייר עיתון, שרוף כזה, ואני פותח ואנחנו הולכים, וזה טעים משהו. שילמנו 280 שקל על כל בטטה. ויצאנו, מה שנקרא, שמחים וטובי לב. אם הסבתא שלי הייתה יודעת שבשק הזה היה לה 280 כפול 84, היא הייתה מיליונרית, אתה מבין? זה הבטטה של שוסטר.
אז עכשיו אני רוצה להמשיך. ואני לא מאמין שמשוסטר אפשר היה לגנוב משהו. שוסטר זה יורה, משיסט. כן. הוא יורה, טוב שלא הבנתי יידיש, אז לא ידעתי יידיש, אם הייתי יודע יידיש הזה, אז לא הייתי אפילו נכנס לשוסטר, כי הוא היה יורה בי. עכשיו, בקיצור, היו שם הפרדסים מסביב, אז כשהיו באים לשחק ביתר ירושלים נגדנו, הם היו אומרים, היום אנחנו הולכים לשחק נגד שומרי הפרדסים. הם היו באים כמויות של אנשים שהמגרש הקטן לא יכל להכיל, אז הם הסתובבו בשכונות מסביב וחיפשו איך להגיע. היה שם בשכונת מעוז אחד שהיה לו כברות דבורים, קראו לו איוון. מתי שהיו באים אלה מירושלים, הוא היה פותח את הכברות. בצד של שוסטר, בצד של פסוסטר, היו באים כל אלה שלא יכלו לקנות כרטיסים, ולא היה כסף מצד אחד, מצד שני גם לא היה מקום באצטדיון, הכל היה צפוף, המלא מפה לפה כמו באולם של היום, ואז הם היו באים עם המנופים, עם המסעית, עומדים מעל הגובה של החומה וצועקים מבחוץ. עכשיו, אם הייתי מחמיץ גול, היו מקללים אותי. הייתי אומר להם, לא שילמתם כרטיס, מה אתה מקלל? הוא אומר, הכללות בחינם, וגם אתה משחק ככה בחינם. באמת צריך... אברשה מרצ'ינסקי! אלון נופר, תראי, אני רוצה להגיד לך ככה, כשמסתכלים מהאולם, אומרים, מי זאת הצעירה הזאת, מה, כפר סבא בת 120, ראש העיר הוא בן 50, את בכלל כמה אפשר לתת לך, תמותי, תמותי, לא ניתן לך יותר מ-30. מה את עושה פה, תגידי לי? ילידת 71. אהה, כן. זה לפני 5 דקות. אני, כן, אני 52 ושבועיים, נראה לי. את 52? כן. בוא נע, תשמע, רפי, אתה צריך... מתי הקמתי את מיומנה? אתה צריך לאכול מה שנופר אלון. הם בכפר סבא גנים טובים, חיים פה עד... תסתכל מה זה, ב-52 נראית כאילו עכשיו לא... תראה את אבא שלי פה, בן... זה האבא שלך בגללו, את כזאת. בדיוק. סימה תרים את היד, ואבא, סימה רוניק, המורה למוזיקה. בואי, ספרי לנו מה קורה. ספרי לנו, מה זה הכפר סבא שלך? אז בשבילי כפר סבא זה קודם כל, זה ישראל, כי אנחנו עלינו ארצה מארצות הברית, שאני הייתי בת 6.5. הדבר הראשון שאני זוכרת זה שאני מקבלת אופניים, וזה חירות מטורפת. ואיזה חופש היה לנו בתור ילדים, שהיה אפשר להסתובב לבד, ללכת לבית ספר לבד, להיות בחוץ בפרדסים כל היום. כי למי היה אוטו בכלל? היית יכול לשמוע בכפר סבא את זה שיצא עכשיו מבלינסון. איפה? שומעים? מי יש לו אותו? היינו משחקים סטנג הכל היום, אף אחד לא היה נדרס, לא היו הרבה מכוניות. אני לא יודעת, מציאות מדהימה. גרנו בפנימיה שאבא שלי היה סגן מנהל בה, שטיינברג, וזאת גם הייתה ילדות מאוד מיוחדת, בגלל שנחשפתי לכל כך הרבה ילדים שהגיעו מכל מיני מקומות בארץ, ומצד שני יש לי את השכונה, השכונה שלנו, סוף רחוב גאולה שם, על הפרדסים ועל השטח של הבוטנים, שהם לימדו אותי לאכול. איפה היה השטח של הבוטנים? בדיוק מאחורי הבית שלנו. שזה בערך איפה זה היה? זה איפה שהיום נראה לי... יש 531. כן, בדיוק. וואלה! אני אכלתי מהבוטנים האלה. אני, היינו... את יודעת מה, אחרי שתסיימי את הסיפור הזה, אני אקדיש לך שיר, בסדר? חייבת שיר. אני מאוד אוהבת חמאת בוטנים. אם השיר לא על חמאת בוטנים, אני לא יודעת. אז אנחנו בבית גדלנו על קורנפלייקס ופיצה מקפיצה ודברים טעימים שהשכונה ממש אהבה, ואנחנו נחשפנו, אני ושתי אחיותיי, למלאווח ולמרק תימני ולקוסקוס אמיתי, ובעצם אמא שלי נגד כל הדברים האלה. ואת הפסקת לדבר. שנה שלמה לא דיברת, למה? עליתי ארץ, אני מסתבר שאני פרפקציוניסטית, שאני לא ממליצה לאף אחד, אבל אמרתי, אבא שלי לא מרשה לי, וזה היה הסוף, כל השכונה כאילו התפקה מצחוק, זה היה נורא מצחיק, ואז אני החלטתי שאני, עד שאני לא לומדת לדבר עברית, אני, זהו, אני לא מדברת, ולמדתי תקשורת אחרת, למדתי שאפשר לתקשר עם אנשים
מעולה בלי מילים. למעשה, אף פעם לא התאהבתי במילים, זאת אומרת, אחרי השנה הזאת, לא אהבתי מילים יותר, ואני חושבת שמיומנה נולדה מזה, למעשה, כי מיומנה זה תיאטרון לא ורבלי, שעדיין מתעסק בתקשורת, אנחנו הרי הופענו בכל העולם, ולא היה שום צורך במילים. אז על זה אני בעצם מודה על זה. אילון נופר. אילון, אני מקדיש לך את השיר הזה, אני מקדיש לך. בוטנים. בימי המעברה הראשונים ידעה סבתי לארגן לעצמה ימי שוק מסודרים, היום קוראים לזה שופינג. היא הייתה יוצאת את האוהל ושק גדול על כתפה הצנומה, וסקים באותם ימים עשו בחוטי פשטן עבים ומבריקים בכל צבעי החום. השוק היה רחוק מהמעברה, מרחק נסיעה, אבל הפרדסים היו קרובים והשדות נשקו זה לזה בקרבתם אלינו, ואז סבתי בזהירותי רבתי הייתה בוחרת כיוון, וחף ידי הקטנה בידה, שבילים בין יבולי שדה ועצי פרי, היא הייתה ניגשת לפרי שיצא את הגדר, ולפאות השדה העמוסים ביבול, כאן הייתה חופרת באצבעותיה ושולפת מאכול קצת בוטנים, ומשם מגיעה אל כלכי התירס בקצה הארוגה, ומעל הייתה עומדת על קצות בעונותיה על מנת להגיע אל הלימון, אל התפוז של סוף העונה, וחוזרת אל האוהל עם שק מלא מגוון פירות וירקות העונה, ולא ידענו רעב. ימי השוק של סבתי מתו איתה. נותרה האהבה לשדות הנדיבים ולמטעים המחבקים ולהעלמת העין היודעת את אהבת הזולת בפאה, בשכחה, במעשר ובאשמתי עד היום, אשמת המתייסר השואל, ומה היה על הנוטע, על הזורע, על החורש? האם היו מודעים? האם היום היה דורש לקבוע שימי השוק והשופינג שהיו למחיה עברו מאז הדחה ודחייה? ויש תשובה למשיג הגבול בבית המשפט, ויש עשירים בארמונות פאר, ויש עניים שאין להם מקלט. פעם ידעו לתת, ותודה רבה על כך. חשבתם על כך שכפר סבא זה, עצם המושג הוא סוג של אוקסימורון, הרי מדובר בעיר מודרנית, עיר גדולה, משמעותית, שיש בתוכה את המילה כפר. אז בואו נחזיר את כולנו לנוסטלגיה הזאת בשיר המרגש כל כך, בדרך אל הכפר. דניאלה לוגסי ואוהד שרגאי. על הדרך היורדת מן הכפר בין עצי העלונים והאלה נשארו עוד בוודאי צעדיי ועקבותיי ואימי עוד קוראת לי בקולה נשארו עוד בוודאי צעדיי ועקבותיי ואימי עוד קוראת לי בקולה אך איני יודעת מה קרה אי עבדה הדרך הברוכה אי עבדה הדרך אל הכפר הדרך ברציתי לשוב בחזרה הדרך הקסומה של ילדותי אני שווה בחסות הערפל ונוגעת בכולם בפניהם ובקולם ונוגעת בארץ ישראל ונוגעת בכולם בפניהם ובקולם ונוגעת בארץ ישראל איך אני יודעת מה קרה הדרך הברוכה, היא עבדה הדרך
את הנפש לא מצא מנוחתה. אני קמה מאפר, אני שבה לכפר, כול ילדה שחוזרת אל ביתה. אך איני יודעת מה קרה, היא עבדה דרך הרוחה, היא עבדה דרך הרצה, הדרך לא רציתי לשוב בחזרה. אני עובדת ואני זוכרת וליבי עודנו שם, אני צבא בית בין עצי הזית ורח בה מן הים. אני זוכרת ואני עובדת וליבי עודנו שם, וליבי עודנו שם. דניאלה לוגסי, אוהד שלגאי, גיל שוחט, אוי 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 אוי. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.